ציבור קדוש, היום נעסוק בעניינה של הלכות ומנהגי ההפטרה ליהודי קהילות יהודי מרוקו וקהילות קדושות יהודי צפון אפריקה. קודם שעולה המפטיר, בפרט בימי השמחה, כל הציבור משורר, קדושת שבת, כתקנת עזרה, יאלו שיבה לספר תורה. צריך להבין מה הקשר בין הדברים. קדושת שבת, כתקנת עזרה. עזרה עשה תקנה, לא לחבס כבר מיום חמישי, לא בזמננו שיש מכונות כביסה, זה עוד דיון בפני עצמו. זה חלק מתקנת עזרה, ששים יהיו פנויים לשבת עצמה. עכשיו, מי תיקן אבל, ויעלו שיבה לספר תורה, מי תיקן? עלייה לספר תורה, משה רבנו. אז זה מתחבא קדושת שבת כתקנת עזרה, עשה תקנות חשובות בין היתר לכבוד שבת, שהרי עלייה לתורה, משה רבנו תיקן אותה. עכשיו, מי חיבר אגב את הפיוט הזה, קדושת שבת? הגאון הקדוש, רבי יעקב, נען, זכר צדיק לברכה, מהעיר המהוללה מקנס. וראיתי בנתיבות המערב, לרבי ליאו ביטום, שהוא מהעיר הערה. אז מה זה קשר לדברים? עזרא עשה תיקונים טובים, לכבוד השבת, משה רבנו תיקן העלייה לתורה, אלא צריכים, הוא אומר לי, כל ככה, קדושת שבת כתקנת עזרא, כל התקנות, כמו לא לחבס, ביום חמישי ועוד תקנות לכבוד שבת, ועד יעלו שאיבה לספר תורה, אז איפה תיקן? משה רבינו עליו השלום. או הוא אומר שמשה רבינו תיקן עלייה לספר תורה בשבת, שהרי לימוד תורה עם השבוע לא יהיה ספר תורה, לא יבואו ללמוד תורה, ספר תורה זה מחייב את עם ישראל ללמוד תורה בפרסיה, אבל הוא אומר מי קבע שיש שבעה עולים? זה העזרה. טוב, שתי תירוצים נחמדים. אתם יודעים שבתקופות הקדומות היו קוראים בקהילות ספרד מתוך מגילת קלף את המפטיר עצמו. פעם עברתי על כל הספרים של ספר הליבוש, שם הגאות לרבי אברהם אזולאי, קובל האלוקי והחסד לאברהם, סבו של החידה. אז הוא כותב שם משהו מעניין, שהוא ראה בעיר המהוללה, בעיר פס, בקצת קהילות שנהגו מנהג להפטיר בהפטרות הכתורות כדין ספר תורה, כמו מגילה. וכן במנהג טוניס הקדום, ספר ברית כהונה מובל שם, מערכת אי אות יוד א', שרבו מצא בגניזה מגילה של גניזה של הנביא. מכל מקום, הלכה למעשה, נוהגים יהודי מרוקו, טוניס, לוב, אלג'יר, ולקרוא מתוך החומשים. אם כי שהמגן אברהם כותב, יש מקום להעדיף לקרוא את כל הנביא, את כל התנ"ך בפני עצמו, כי בחומש יש מעט קטעים של ההפטרה שקוראים אותם. כאילו, המגן אברהם טוען שזו קדושה יותר גדולה, יש לך את כל הספר של התנ"ך. ומעניין שישיבת אור החיים, שרבי חיים בן עטר, למרן ראש הישיבה שם הרב ראובן אלבז, הוא הוציא ספר מפתיר שכל ההפטרות בכתב קטן. שצריך לקרוא את ההפטרה של אותו פרשה, זה כבר כתב מאוד גדול ומודגש. אז הם רוצים להרוויח את החומרה של המגן אברהם, מכל מקום. מי שרוצה להחמיר, אין מקום למנוע אותו. זה דבר טוב, אבל ודאי שמי שקורא מתוך חומש כקהילות ספרד, אין מקום למנוע מהם, ככה ידעו יהודי צפון אפריקה, לקרוא אף מתוך החומשים. לא רוצים להחמיר, תבוא לברכה. אבל המנהג על מקומו יעמוד. מותר לכתחילה לעלות קטן לקריאה בהפטרה, הפי פסק מרן שולחן ערוך, סימן רפ"ד, סעיף ד' שקטן יכול להפטיר, אבל אצלנו בקהילה, ביקשו ממני אם ילד קטן יכול לעלות, פעם ראשונה התחילו לעלות שם קטנים, כן, אבל הילד התרגש מדי, לא שמעו את הברכות, לא שמעו את הקריאה שלו. אז מיד אמרנו, אותה ילדים רוצים, יעשו הכנה כל השבוע עם רמקול בבית. מה שקוראים בציבור, שכל הציבור ישמע, שאם לא כן, אני רוצה, איך אומרים, לחנך הקטנים למצוות, והגיעו לגיל המצוות, לעלות אותם למפטיר, אם לא שומעים אותם, מועילו חכמים בתקנתן. אם הוא קטן כגדול, שיודע לקרוא בקול, ודאי שמותר לעלות הקטנים, ככה נהגו במרוקו וטוניס, לקרוא את ההפטרה. עכשיו, גם יש הפטרות, כמו ארבע פרשיות של חודש אדר, או פרשת זכור, או הפטרה של יום הכיפורים, עד רבי יוסף משאש כותב, בשו"ת מים חיים, חלק בסימן קט"ז, שיש נמנעים בפרשות האלה, הם המדקדקים, לא לתת לקטן, כי זה פרשות דאורייתא. אבל מעניין שהשולחן ערוך לא חילק, שאמר קטן עולה למפטיר, הוא לא אמר איזה הפטרות יעלה, איזה הפטרות לא יעלה. אבל מי שרוצה לדקדק, בסדר, אי אפשר, אבל באמת, קטן יכול לעלות גם ארבע פרשיות מלבד המדקדקים. חשוב לדעת שאין לדבר, כלומר, זה שאלו העולים לספר תורה, זה לא אומר שבמפטיר מותר לדבר. עד שלא נגמרים כל הברכות של המפטיר, פוסק מרן השולחן ערוך,
שאין להפסיק בדיבור. עכשיו נסביר קודם הקריאת וההפטרה. אומרים ברוך אתה השם, אשר בחר בנביאים טובים. ולא, ואיך ממשיכים? והוא ברכת הבוחר בתורה במשה עבדו. ואין לענות אמן או אמת אחר הברכה הראשונה. למה אין לענות אמן? כמו שדוד עובדיה זצ"ל בספרו נהגו העם כותב, אומר כי זה ברכה אחת, ככה הרמב"ם כותב מפורש, זה לא שתי ברכות אשר בחר בנביאים טובים, והבוחר בתורה במשה עבדו זה שתי ברכות. זה ברכה אחת, עם ברכה בפתיחת הברכה, והיא מתאימה בשם המלכות בברכה עצמה. לכן אין לענות אמת או אמן באמצע אלא, כי זה ברכה אחת. מי נגנו שהקורא את ההפטרה בנעימה, כל הציבור שותקים ושומעים, ואינם אומרים עמו ביחד. עדות המזרח, הם קוראים, מתחילים את הברכות, כל אחד קורא גם בפני עצמו. חשוב לדעת שיהדות מרוקו לא, שליח הציבור קורא בכל את ההפטרה, וכל הציבור שותקים ועוקבים אחריו, שומע כעונה. וככה ינהגו יהודי טוניס, יהודי לוב ועוד, שהשליח הציבור קורא, וכל הציבור מקשיבים, כדין שומע כעונה. שכל הציבור קורא אותם ביחד. תגידו לי מה קרה, לפני שנייה אמרנו, שהחזן קורא. יש ארבעה פרשיות, הפטרות כמו הפטרת בשלח, הפטרת יתרו, הפטרה בשבועות, והפטרת יום הראשון של ראש השנה, ואז התפלל לחנה, כל הציבור קורא אותו כאחד. אבל אמרנו שלא קוראים ביחד כאחד, אלא החזן קורא, אנחנו לא יודעות המזרח, יהודי מרוקו, החזן קורא, וכל הציבור שומע כעונה. כיוון שבפרשיות הללו, כלומר, אומר, מסביר רבי יוסף בן נעים בספרו נוהג בחוכמה, עמוד נ"ו, כיוון שהפרשיות הללו, הפטרות הללו, זה שבח לבורא, שבח כללי, אינו ראי הראוי שהיחיד יקרא, ואז כל הציבור משבח את השם כאחד. כשחל ראש חודש בשבת, חשוב מאוד, חל ראש חודש בשבת, שבת מברכים, מפטירים השמיים כיסים. אם חל ביום ראשון, שבת זה יום רגיל, שבת, אבל מתי ראש חודש ביום ראשון, אז מפטירים ויאמר לא יונתן. אם חל ראש חודש יומיים גם בשבת וגם ביום ראשון, אז גם השמיים כיסים וגם, והם אומרים פסוק ראשון ואחרון של ויאמר לא יונתן מחר חודש. בתלתא דפרנותא, שיש פה שלוש שבתות של פורענות, עד יש לנו גם שיבה של נחמה, עד יש מפטירים בניגון מיוחד, בטעם עליון וכדומה, אז אנחנו נוהגים לעשות את זה בתמרור הידוע, ואין מקום להגיד אבלות, וככה נהגו יהודי מרוקו מדורי דורות. אחר שסיים המברך, מברך ברוך אתה מקדש השבת, שהיא הברכה האחרונה, המברך את ההפטרה, הוא אינו עונה אמן אחר הברכה שלו עצמו. עדות המזרח הוא עונה, זה שעונה את הברכה האחרונה של ההפטרה, ברוך מקדש השבת, אבל אנחנו נוהגים, יהודי מרוקו, שמי שמברך את הברכה האחרונה, ברוך מקדש השבת, אינו עונה אמן על עצמו, אלא הציבור יענה אמן. וחשוב לדעת שכל הברכות האלה אחר ההפטרה, זה חלק מהמאה ברכות, שבכל יום והיום דוד המלך תיקן לקרוא מאה ברכות. ברוך ה' לעולם. אמן.